מה המצב גיימר סקאניץ דורל בעוד סרטון של מיינקראפט? והיום בסרטון אני הולך ללמוד אתכם איך להכניס כל תמונה שתרצו למיינקראפט בדיוק כמו זאת. אז עכשיו לענייננו. מה שאתם צריכים לעשות בשלב הראשון זה לפתוח עולם סורווייבל כלשהו ולעבור למצב קריאייטיב, אם אתם עושים את זה בעולם סורווייבל. אז מה שאתם צריכים זה לקחת אייטם פריים פריימים ואמפטימאפ. אז אתם שמים את האייטם פריים על המקום שאתם רוצים בעצם לעשות בו את התמונה, ואז אתם לפי מספר האייטם פריימים לוחצים קליקים עני על האמפטימאפ. פה יש לנו ארבע ונעשה ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אוקיי. עכשיו יצאו לנו פה מפות בצורה של המקום שאנחנו נמצאים בו אז זה לא עוזר לנו מה שאנחנו עושים זה בעצם פותחים את האינבנטורי ובודקים איזה מספר המפה מה שאנחנו רואים פה זה 10 אנחנו עכשיו צריכים לזכור את זה מה שאנחנו עכשיו עושים זה יוצאים מהמפה ואז עוברים לקישור ששמתי לכם בתיאור הסרטון אוקיי אז אחרי שעברנו אל הקישור מה שאנחנו עושים בדבר הראשון זה, לוחצים על choose file, בוחרים בתמונה הרצויה, ואז אנחנו מגיעים למקום הזה. פה מה שאנחנו עושים זה כותבים את האורך והרוחב, שאצלנו זה 2 על 2 אז זה מה שאנחנו נבחר. עמקים על Select Number, ואז על זה, מחכים, ואז כותבים את המספר של המפה הראשונה שראינו אצלנו. אם אתם לא זוכרים, זה היה 10. ואז אנחנו עושים Create File ממתינים ואז מופיע לנו פה קישור Adelland לוחצים על הקישור וזה יורד לנו כאן אחרי שתפתחו את זה אתם תהיו פה או בתיקייה, תלוי אם יש לכם ווינרר פה יופיעו לכם את הקבצים בעצם של התמונה ולוחצים על Windows ו-R אני מראה לכם כרגע על המסך את התמונה של המקשים האלה ייפתח לכם הדבר הזה מה שאתם כותבים פה זה אחוז אפ דאטה אחוז ולוחצים על אישור אוקיי okay, או אנטר לאחר מכן זה מה שיפתח לכם אתם לוחצים על נקודה מיינקראפט ואז על סייבס נכנסים לעולם שפתחתם לשם שלו ואז לדאטה. אוקיי, מה שאנחנו נראה פה זה בעצם את הדברים האלה. יכול להיות שיהיה לכם קצת יותר או קצת פחות, זה לא משנה. אתם חוזרים למקום הזה שהייתם בו מקודם. המקום הזה. ואז אתם גוררים מפה אל התיקיות את הקבצים האלה. בצורה הבאה. לאחר שגררתם יפיע לכם עוד חלון. החלון הזה. מה שאתם לוחצים על זה החלף או ריפלייס מה שכתוב לכם מחכים ואז אלה הקבצים שבעצם עברו לכם מה שאתם עושים לאחר מכן זה סוגרים את זה חוזרים למיינקראפט נכנסים לעולם עכשיו המפות שאתם בעצם יצרתם מהם קודם אתם תראו שהשתנתה להם התמונה ואז תעשו את זה בסדר הבא או שתעשו את זה כמו פאזל, זה לא משנה. ראש, חולצה, ראש, חולצה. אוקיי, ובום. התמונה הזאת נמצאת במיינקראפט. אז כן חברים, זה היה הסרטון להיום. מקווה שנהנתם ולמדתם דבר חדש במיינקראפט. אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את כפתור הפעמון אם אתם רוצים להישאר מעודכנים, ולתת לייק. אתם מוזמנים להשאיר תגובה. אם לא הבנתם משהו, אני אענה לכם. וגם, תיכנסו לשאלת הדיסקורד, יש שם הגרלה מטורפת, ויאללה ביי!